אז אחר הצהריים טובים לכולם, אני מאוד מאוד מתרגשת. הסטינג הזה הוא מאוד מעניין להעביר הרצאות בכלל, ולהעביר הרצאות בנושא של זוגיות מיניות בפרט, בעיניי בפחות. אבל קפצתי על ההזמנה, אני שמחה להיות כאן איתכם. אני אומרת מראש שלום לכל השמות המוכרים שראיתי ברשימה, וגם שלום לכל מי שאני לא מכירה, ותכירו אותי מהיום. אז אני דניאלה מזור. ואני דוקטור לעבודה סוציאלית, אני בוגרת מסלול שיקום באוניברסיטת חיפה, גם תואר שני וגם תואר שלישי באוניברסיטת חיפה, ואני גם מטפלת מינית מוסמכת. סיימתי את הלימודים בבר אילן, הוסמכתי אחר כך גם ברמב"ם וגם במרפאה לטיפול ושיקום מיני ברעות, בית חולים רעות, והרבה מאוד שנים אני עוסקת בנושא של מיניות במוגבלות, גם במחקר, בתזה, בדוקטורט וגם היום, גם בכתיבה וגם בפרקטיקה. גם אני עובדת בתחום של טיפול וגם הנושא של שיקום מיני. אני תכף אחבר את זה למקום העבודה שלי, מרכז לאורך הדרך. בנוסף, אני מלמדת באוניברסיטת חיפה, מכללת עמק יזרעאל, וגם במכללת דוד ילין. ואני עושה עוד כל מיני דברים, יש לי קליניקה בחיפה, ואני פעילה בכל מיני פורומים וכאלה. אז ככה, מרכז לאורך הדרך של חברת אדנם הוקם, אם אני לא טועה, בשנת סוף 2011, ב-2012 יצאנו לדרך. אנחנו שחיינים של משרד הרווחה בכל מה שקשור בהתערבות המיני-חברתית. כרגע אנחנו באיזושהי הפוגה מסוימת, ממשיכים קצת לעבוד מרחוק. המרכז שלנו עובד עם משרד הרווחה, וזה אומר שהשירותים הם ממומנים על ידי משרד הרווחה לאנשים שזכאים לטיפולים בתחום המיני. הצוות שלנו כולל תרפיסטים, מטפלים מיניים, מטפלים קרימינולוגים קליניים, מטפלים בנפגעות ונפגעי תקיפה מינית. והשקף הזה, אני נורא אוהבת אותו, כי מצאתי את עצמי בהרצאות, מסבירה שוב ושוב מה זה התערבות בתחום המיני, מי מגיע אלינו. ואז כמו שאתם רואים כאן, זה בעצם קצת הצבעים של הרמזור, החלק הירוק, בעצם זה ההפניות שמגיעות אלינו סביב סוגיות שקשורות במיניות בריאה, הפניות היפות, אני קוראת להן, שזה הרבה מאוד סביב חינוך מיני, השארת הזוגיות, חיזור, יצירת קשרים, גם קשרים חברתיים, גם קשרים זוגיים. אחר כך אנחנו מדברים על התנהגויות מיניות פחות מותאמות, או חיזור לא מוצלח, שבקרב אנשים מוגבלות אנחנו מזהים את זה לא מעט, בגלל המחסור בחינוך מיני והמחסור במיומנויות בהזדמנויות. והחלק השלישי של החלק האדום של השקף, זה בעצם הרבה מאוד מהטיפולים שמגיעים אלינו כבר אחרי שחצו את הקו של המיניות הבריאה או המיניות המבלבלת. זה כבר אנשים שנמצאים במצבי סיכום, נפגעו, פגעו גם וגם. אני כן רוצה לשתף אתכם שאחד החששות שלנו בצוות זה שבגלל כל הקורונה היום וההסתגרות והריחוק החברתי, אנחנו נמצא את עצמנו עם הצטברות גדולה של פניות כאן באזור הזה של האדום. מאמינה שזה פחות או יותר מה שהולך להיות. אז זה פחות או יותר על המרכז. אוקיי, עכשיו אני רוצה להגיד משהו לגבי המציאות שלי, לגבי הכנת ההרצאה. זה בעצם החיים. החיים שלי היום, יש את האזור הזום, את האזור של העבודה, את האזור של הטיפולים, ויש לנו, לפחות היו כמה פעמים בשבוע, שהבית שלי היה נראה ככה, בסדר? שזה אומר שהכל מתרחש גם בחלל אחד, ויש, כמו שאתם מתרשמים בתמונה, טוב עבור אחד שלם. ציטטתי כאן איזשהו מונח יפהפה של דוקטור קרמל וייסמן, סומיניזציה של האנושיות. שמתי לכם גם בצ'אט, זאת ההערה הראשונה בצ'אט, את הלינק למאמר, שהיא בעצם מדברת על כל מה שקרה לנו בתקופה האחרונה, וזה כמובן קשור גם להרצאה שלנו, שהכל מתרחש באותו מקום. אנחנו עובדים, אנחנו יוצאים, אנחנו מדברים, אנחנו אוכלים, אנחנו מטפלים, הכל באותו חלל. ומה זה עושה לנו? וגם אובדן החושים, שבעצם, כמו שעכשיו, אתם נורא חסרים לי. אני מדברת אל מסך, אני מחייכת אל מסך, אני לא רואה את הדינמיקה, אני לא רואה את הפרצופים, את התגובות. יכול להיות שמי שראתה את התמונה הזאת והתחילה לספור, אמרה, וואלה, ככה אצלי בבית נראה, אני לא יודעת את זה. כל ההתנהלות שלנו ביום-יום היא בעצם
שהרבה מאוד מחושים שלנו, אם לא פועלים, ממליצה בחום לקרוא את המאמר, והוא מאוד מתקשר לנושא שלנו. עכשיו, ההרצאה של היום תתחלק לארבעה נושאים, כאשר הנושא הראשון זה היכרות עם עולם הטיפול המיני. אני לא אתעכב בזה יותר מדי, אבל כן בכל זאת חשוב לי להכניס אתכם למה זה בכלל טיפול מיני, מה מטפלים בטיפול מיני, ואיך גם זה קשור לתקופה הנוכחית. אז אני אציג את זה עם סרטון קצר שהפקנו ביחד עם צוות מדהים של האגודה הישראלית לטיפול מיני, על מה זה טיפול מיני. אוקיי? בואו נראה ונקווה שזה עובד. בטח כל המטפלים המיניים אוהבים סקס. זה נכון? זאת שאלה ששואלים אותנו הרבה. זה טבעי שמטופלים יתעניינו בחיי המטפלים שלהם. זה מעורר סקרנות, אבל הכללות, ובטח בטיפול מיני, הן הכללות גסות. מה שכן אנחנו מאמינות שהחוט המקשר בין כל המטפלים המיניים זאת התשוקה, לעבודה, למקצוע. מי מגיע לטיפול מיני? נשים. גברים. צעירים. מבוגרים. סטרייטים. להטאבים. נשואים. גרושים. רווקים או לפני חתונה. לבד או בזוג. מתלבטים. האם קושי בטיפול מיני זה דבר נורמלי? התשובה הקצרה היא כן. גם התשובה הארוכה היא כן. לא רק שזה נורמלי, זה אפילו מאוד נפוץ. טיפול מיני הוא עסק רציני. במה מטפלים בטיפול מיני? הטיפול המיני עוסק בקשיים האישיים והזוגיים שכרוכים בתפקוד מיני, על הרקע גופני ועל הרקע נפשי. אנחנו עוסקים בבעיות של חשק, בבעיות עוררות מינית, אנחנו עוסקים בבעיות של אורגזמה, אנחנו עוסקים בכאב ביחסי מין, בזהות מינית, בהעדפה המינית, ובעצם בכל קושי שיש לאנשים עם המיניות שלהם. כי טיפול מיני זה עסק רציני. האם בטיפול מיני יש מגע? התשובה הקצרה היא לא, והתשובה הארוכה היא ממש לא. והתשובה המורכבת יותר היא שקושי בתפקוד המיני אומנם מתבטא בגוף, אבל המקור שלו הוא רגשי. ולכן בטיפול מיני אין מגע, אין עירום, אין יחסי מין. להפך, טיפול שיש בו יחסי מין הוא עבירה לחוק. איך נהיים מטפלים מיניים? זו דרך ארוכה מאוד. דרך ארוכת שנים. תואר ראשון. תואר שני. לפעמים גם תואר שלישי. לגמרי. לימודי טיפול מיני. הסמכה. ארוכת שנים. ועוד הסמכה. כי טיפול מיני זה עסק רציני. אם אני אספר לך מה אני אוהב, תוכלי להגיד לי אם זה נורמלי? נורמלי? מה זה נורמלי בכלל? כל עוד וזה בהסכמה וזה לא גורם למצוקה במיניות, הכל נורמלי ואפשרי. ותמיד תזכור שאם אתה אוהב את זה, אז איפשהו בעולם יש עוד מישהו שאוהב את זה. טיפול מיני זה עסק רציני. שלום, אני דוקטור צחי בן ציון, יושב ראש האגודה הישראלית לטיפול מיני. הרבה אנשים שמקבלים טיפול מיני לא בודקים שהאיש שמטפל בהם הוא אדם רציני ושהטיפול שהוא נותן הוא מקצועי ואחראי. אני מציע לכם לבדוק טוב מי זה שנותן לכם טיפול מיני. יש לאגודה הישראלית לטיפול מיני אתר אינטרנט, ובו יש רשימה של כל המטפלים המיניים המוסמכים. itam.org.il. טיפול מיני זה עסק רציני. טיפול מיני זה עסק רציני. אבל בוסטה זה רציני. אוקיי. תסתכלו עליי, תסתכלו עליי. אולי נובד לכם. טוב. יש. זה היה הכי טוב. כל כך שמחה ומתרגשת להראות את הסרטון הזה, כי עבדנו עליו מאוד מאוד קשה. אז כן, אני ממליצה לפנות למקומות מוסמכים, יש לנו את הרשימה של המטפלים המיניים המוסמכים בתוך האתר, וכאן זה גם המקום להגיד, אתם רואים מתחת את הכתובת, מוקד איתם, gmail.com, בעצם פתחנו מוקד לתקופת הקורונה, שבן אדם פונה, כותב מייל, ומתנדב מטעם האגודה, יחזור אליו, אז שתדעו שאתם יכולים להפץ את השמועה, להיעזר ולפנות אנשים. אז בואו ניכנס לתוך הדבר הזה. מה זה עולם המיניות? מה זה בכלל מיניות? ומה ההבדל בין מין למיניות? עם זה אני נורא אוהבת לפתוח את ההרצאות שלי. אני שואלת מה זה מין, מה זה מיניות, איזה אסוציאציות עולות לכם, למה זה קשור, מה היה קורה עם אותה שאלה, הייתי שואלת, קבוצה של בני נוער. ואז השקף הבא, שהוא בעיניי, הוא המשך ישיר לו של השקף הקודם,
זה ההבנייה החברתית של המיניות. מה נחשב לנורמלי, מה נחשב לבסדר, ובעצם מסת המסרים המיניים שאנחנו מקבלים מכל הערוצים האפשריים, אם זה מהאינטרנט, אם זה מהתקשורת, ואם זה מכל התוכניות הריאליטי, ובכלל. ובעצם איזה הבניות חברתיות יש לנו לגבי אותו מושג של המיניות, ומכאן גם התפקידים הגבריים, נשיים, מה זה זוג, מה זה מין, מה זה מיניות. יש כאן איזושהי הגדרה טיפה ארוכה באנגלית, אז אני ברשותכם עוברת להגדרה בעברית. מיניות היא חלק בלתי נפרד מהקיום האנושי. מיניות בריאה מוגדרת כמיניות שמבוססת על גישה חיובית, הוגנת, מכבדת למיניות, למערכות יחסים ולרבייה, ושחופשייה מכפייה, פחד, אפליה, סטיגמה ומבושה מאלימות. מה שמאוד אהבתי בהגדרה הזאת, שבעצם יש כאן שני מסרים. מצד אחד, אנחנו, המחנכים, המטפלים המיניים, תפקידנו זה לקדם מיניות בריאה, ומצד שני, זה גם למנוע מצבים של פגיעה וניצול. זה חלק מהעבודה. מכאן, אני עוברת לנושא של זכויות בתחום המיני. בשנת 2014, הוואס, הארגון העולמי לבריאות מינית, יצא עם הצהרה של 14 זכויות, שכולם מתייחסות לתחום המיני. בעצם, מה הזכות שלנו כאנשים בתוך העולם הזה, וכל מה שקשור לתחום, למשל, הזכות לפרטיות, הזכות לאוטונומיה, הזכות לחופש מיני, הזכות לקבל מידע, מידע נגיש, פשוט, שנמצא, הזכות לצרוך שירותים שקשורים בתחום המיני. תנסו לדמיין כמה השקף הזה הוא רלוונטי כשאני עובדת עם אנשים מוגבלויות ועם הצוותים שלהם, כמה אנחנו צריכים לעשות שיעורי בית, אבל לא רק שם, גם בחינוך הרגיל וגם בשירותים הרגילים, אנחנו צריכים להתייחס לשקף הזה. טיפול מיני על קצה המסלג, ואני מתחילה, יש כמה אהבות לתחום של הטיפול המיני, אבל אני נוהבת מאוד מאוד להתחיל במאסטר בג'ונסון. מי שעכשיו מחפשת או מחפש מה לעשות עכשיו עם הזמן הפנוי, אם בכלל יש, אז יש את הסדרה, הסקס של המאסטרס, יש שבה 4 עונות עם אלפי פרקים, שבעצם מתארים את ההיסטוריה של מאסטר וג'ונסון, איך הם הגיעו לחקור את ההתנהגות המינית האנושית. אותם אנשים, מה שבעצם באו ועשו, הם חקרו בתוך מעבדה זוגות, שקיימו פעילות מינית תוך כדי המחקר, חיברו להם אלקטרודות לגוף, ובדקו מה קורה להם מבחינה פיזיולוגית בתהליך של התנהגות מינית. התחילו עם זוגות, גם חקרו אנשים בזמן האוננות, ובעצם גם הם מצאו את כל הם דיברו על הדיספונקציות המיניות שאותם אנשים התמודדו, והציעו גם דרכי טיפול שונים. החלוציות שבהם זה שבעצם הם דיברו על החלק הפיזיולוגי. עם פרויד בתקופה הוויקטוריאנית, הם דיברו על מיניות בתוך המקום של היצרים והלא מודע והמודע וזה, הם באו עם משהו, ממצאים אובייקטיביים שניתן למדוד, ניתן לקטלג, וזה היה פריצת דרך שלהם. הם דיברו על טיפול מיני כטיפול זוגי, התנהגותי, והציעו, כמו שאמרתי, כל מיני שיטות טיפול שונות. ובעצם התרומה הכל כך משמעותית שעד היום אנחנו עושים בשימוש המטפלים, זה המעגל תגובה מינית. אני עוברת לשקף הבא, יש לכם פה את התמונה של השחקנים של הסדרה, כדי שתזכרו לשים את זה היום. יש לנו את המעגל התגובה מינית הגברית, באנשים שבעצם הוא מורכב מ4 שלבים, יש לנו את השלב הראשון, בסדר, של העוררות המינית, אחר כך יש לנו את הפלטו, בסדר, שזה בעצם החלק הזה, האורגזמה ואז רגיעה, שאצל גברים אנחנו רואים שיש לנו את אותם שלבים, אבל אצל גברים אחרי אורגזמה אז יש רגיעה, ולפעמים הוא יכול להתעורר מחדש ועוד פעם לחזור לאורגזמה ושוב, כלומר יש פה איזושהי הפוגה מסוימת, אצל נשים אנחנו רואים שאישה יכולה להגיע לכמה אורגזמות, זה גם היה אחד הממצאים המאוד בולטים שלהם, ובעצם אצל גברים, ככל שהם עולים בגיל, היכולת שלהם לחזור לפעילות מינית אחרי הרזולושן, אחרי הרגיעה, היא מתארכת. אחריהם, אחרי הזוג המבריק הזה, הגיעו כל מיני חוקרים, אבל אמרתי, אני אתעצת את הכמה, הגיע פרופסור אלן סינגל קפלן, שבעצם היא באה ואמרה, רגע, הם שכחו כאן משהו, הם דיברו על העוררות, הם בעצם דיברו על עוררות, כלומר, הפעילות מינית מתחילה מעוררות, והנה, יש את המעגל תגובה. איפה החשק?
כלומר, איך מגיעים בכלל לעוררות מינית? כאילו, מה קורה שם לפני זה? ואז היא גם מצאה את השוני בין גברים לנשים מבחינת החשק המיני. היא גם חקרה את זה, דיברה על זה, והיא באמת השאירה את החותמת שעד היום היא כל כך משמעותי בעבודה עם זוגות על השוני של איך כל אחד בכלל ניגש לנושא של יחסי מין. בשנת 2000 רוזמרי מסון דיברה על חשק בתוך הקשר. לא רק הפערים שקפלן הציטטה, היא דיברה על כמה חשוב שממוחד אצל נשים להרגיש שייכות, להרגיש קרבה, קרבה רגשית. אולי גברים יבינו למה חשוב לשטוף כלים, לטפל בילדים, סתם. לזרוק את הזבל עכשיו מבחינתי, זה השיא של היום, אז אני לא רוצה שאף אחד יזרוק, אבל איזשהו משהו שם שקורה בתוך החיזור הזה. היא באמת דיברה על זה שלא מדובר פה באיזשהו מעגל ככה, אלא כמו שאתם רואים כאן בשקף, איזשהו תהליך מעגלי, ממש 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 על קצה המסלג, יש עוד המון מה להוסיף, ובמסתם אנחנו מעברים על פערים על שוני בין גברים לנשים, מבחינת ההתמודדות, מבחינת הנסיבות, למה הם מגיעים, וגם מבחינת הטיפול. יש, כן חשוב להגיד, שיש אולי יותר תרופות, נגיד בבעיה של עוררות אצל גברים, אז יש לנו את כל הסיאליס, ביאגרה וליוויטרה, שאצל נשים עדיין לא מצאו את התרופת פלא. בעיות בתפקוד מיני, ככה שוב על קצה המסלג, 4 סוגים של בעיות, בעיות של חשק, בעיות של עוררות, שזה בעיות זקפה, בעיות של רטיבות אצל נשים, בעיית אורגזמה, שזה יכול להיות שפיכה מוקדמת, שפיכה מורכבת, זה יכול להיות אי יכולת להגיע לאורגזמה, בבעיית כאב, שזה אחד הבעיות המאוד נפוצות בעיקר אצל נשים, גם אצל גברים זה קיים. חשוב להגיד שלכל, לכל יש טיפול. בסדר? והטיפול הוא מולטי-דיסציפלינרי, אפשר לשלב טיפול רפואי וטיפול סקסולוגי, לפעמים זה אחד ולפעמים זה אחר, אבל אני תמיד בעד השילוב של השניים. והדבר המשמעותי שהוא מכניס אותנו גם לנושא הזה של הקורונה, זה שאנשים שמתמודדים לפני כל התפרצות המגפה עם בעיות בתפקוד מיני, סביר להניח שאותם הבעיות יופיעו אפילו בתדירות יותר גבוהה, והתעצמו. אני צופה שיהיה לא פשוט אחרי המגפה. כיצד נוצרת בעיה בתפקוד מיני? איך מטופלים אומרים לי, איך משהו שחיות עושות, בלי שום שיעור, בלי שום חינוך מיני, פוק, ניגשים לעניין. למה אנחנו מספחים את זה? למה אצלנו יש בעיות? למה יש בכלל מקצוע שנקרא טיפול מיני? אז אחד הסיבות זה אמונות שאנחנו מחזיקים לגבי העולם. דיברנו על הבנייה החברתית, מה זה בכלל מיניות? תפקידים גבריים ושל נשים. הוא צריך לחזר, היא צריכה ליזום, עשינו את זה פעמיים, לא צריך שאלות. כל מיני דברים שאנחנו מביאים לתוך העולם של המיניות. תפיסת הדימוי עצמי, לא מעט פעמים מטופלים מספרים לי על חוויה חוץ גופית, לא מדברת על טראומה, מדברת על החוויה של איך אני נראית כשאני מתפשטת, מה היא תחשוב על הגוף שלי. אנשים שמאוד מאוד מפחדים לראות את עצמם במראה, מה יהיה כשמפגשו מישהו אחר, כל הנושא הזה של דימוי עצמי, דימוי גוף, מאוד מאוד משפיע על התפקוד המיני, פערים בציפיות, הוא רוצה יותר, היא רוצה יותר, אנחנו עכשיו רבנו, אז מן הסתם אנחנו צריכים לקיים יחסים כדי להתקרב, אנחנו עכשיו רבנו, תעזוב אותי בשקט, אוקיי? אני ארחיב את זה כשנדבר על הקורונה, מחשבות שליליות, כל מה שקשור לחרדת ביצוע, נבואה שמגשימה את עצמה, אני לא מספיק טוב, אני לא יודע לספק אותה, תרופות, סמים, אלכוהול, מן הסתם. תמיד שאני מביאה את זה בשקפים בהרצאות, שואלים אותי, רגע, אבל יין זה דווקא יכול לעזור, לא? מטופלים שואלים אותי, את יודעת מה, שתינו כוס יין, תפסנו ראש, פתאום כל המחסומים נעלמו. בסדר, אני לא נותנת המלצות ומרשם ליין, אם זה עוזר זה יופי, לא רק ככה, אוקיי? הגיל, עלייה בגיל, פוגעת בתפקוד המיני, אוקיי? וכמובן מחלות רקע, כמו שיש בקורונה. עכשיו, יש לנו פה איזשהו שקף של גבו וייז, שמשקף גם את התרומה של מאסטר וג'ונסונס, וגם את התרומה של אלן סינגל קפלן, שמדברת על המעגל תגובה מינית, הנה זה מתחיל בחשק, עוררות, מישור, אורגזמה, ורשולושן, שזה בעצם הרגיעה, כוס קפה, סיגריה, ישיבה מהמרפסת. מה עושה לנו הפרעה בתפקוד מיני, פוגעת בדימוי עצמי? אמרתי, דימוי עצמי עלול לגרום בעיה בתפקוד מיני, וגם להפך, איזשהו מעגל.
בעיות במערכת יחסים, פגיעה בתקשורת, פגיעה בתקשורת, פגיעה בתחושת הגבריות, בנשיות, אני לא מספק אותה מספיק, אני לא מספיק נשית בשבילו, פגיעה באיכות חיים בכלל. אוקיי? מדברים על זה שבעיה בתפקוד מיני היא לא רק נשארת במיטה, עלולה להשליח גם תחומים אחרים בחיים, בסדר? שזה בעצם הסוגיה הבאה. תסתכלו את השקף הזה. האיבר המיני העיקרי במוח, זה מתחיל וזה נגמר כאן. אוקיי? שקף קצר, ארוך, אפשר לעבור עליו שעתיים, אני לא אעשה את זה. בערך, בערך, מתי פונים לטיפול מיני, זה קצת מזכיר את השקף שהראיתי על אורך הדרך. אנשים שמגיעים לבד לא מצליחים ליצור קשרים, אישה שמתמודדת עם כאבים בחדירה, ובגלל זה היא לא מצליחה ליצור איזשהו קשר, או אישה שנמצאת בזוגיות, ואז יש כאבים, ובגלל הכאבים יש קשיים בזוגיות. אנשים שנמצאים דקה לפני הפרידה, דקה לפני המשבר הזוגי, זה מקרים קצת יותר מורכבים לטיפול מן הסתם, לפעמים מגיעים תחת איום, אתה חייב ללכת לטיפול, אם לא נלך לטיפול, אז אנחנו נפרדים. מה שחשוב, אני מאמינה שרובכם כבר הבנתם, שטיפול מיני, בעיה מינית, לא מנותקת קונטקסט. אנחנו נמצא שם את הבסיס גם בתוך הקשר הזוגי. כן חשוב לי להגיד שלפעמים ההתערבות היא פשוטה, זה מתן חינוך מיני, זה לשחרור של כמה עקבות, קצת תיקון של ההבניות החברתיות, כאילו ממש עבודה על העמדות האלה, והבעיה נפתרת. לפעמים זה מצריך קצת יותר זמן. בתוך עבודה על מיניות, כמובן, יש טיפולים שמתמקדים בטיפול בנפגעות תקיפה מינית ופוגעים מינית. הנושא השני, שבשבילו אני מאמינה שרובכם היום התחברתם, עזבתם את הילדים והגעתם הנה למסך, זה כל הנושא של הקורונה. מה נשתנה בתחום המיני והזוגי? מאז הקורונה השתנה הרבה, אני מאמינה, אני רוצה לקוות שמתישהו זה יסתיים, אבל כרגע המצב הוא לא פשוט. הכניעה האנושית למגע עומד בסתירה לכללי הזהירות וקשה למצוא נחמה ממרחק, זה מתוך מאמרה של מיכל ניר, מגע בימי קורונה, נלקח מאיתנו אחד המשובים החשובים, אני לא יודעת מה איתכם, אני עוד באה ממדינה, אם שמתם לב, מארגנטינה, מבחינתי חיבוק, נשיקה, מגע, אפילו להניח יד על בן אדם, זה מגע, זה קשר. התחלתי את זה, את ההרצאה כשדיברתי על הזומיזציה של האנושיות, בעצם נלקח מאיתנו משהו, אנחנו נמצאים כולנו במרחק חברתי אחד מהשנייה, עם סורי מגע מאוד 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 חליפים. מה זה עשה לנו לתוך הקשר הזוגי, לתוך הקשר המיני? את השקף הזה בניתי מהשעה על זוג שאני עבדתי איתו, ועדיין אני מלווה, אבל זה לא רק הם, אני שמה לב שזה קשור להרבה מאוד מקרים. אז כשאנחנו מדברים על השפעת הקורונה עלינו, בכלל עלינו כבני אדם, אז אנחנו רואים שיש לזה את ההשפעה עלינו, על החרדות, על הפחדים, על האי-וודאות האישית שלנו. יכול להיות שיש לזה גם השלכות על המערכת הזוגית כולה, הרבה זמן ביחד, מתחים, יכולת התמודדות אחרת, אסטרטגיה שונה של, של, של חיים כרגע. במישור המשפחתי, אנשים שמבודדים מההורים שלהם, מהסבים שלהם, הפסח הזה שבא אלינו בצורה שאנחנו כנראה נזכור אותו שנים, אבל שבעצם אוסר עלינו לפגוש את היקרים שלנו, ברמה הקהילתית חברתית, מבחינת מה קורה לנו, מבחינת הפרנסה, מה קורה עם העסקים שמסביב, האם מקום העבודה יחכה לנו, וכמובן מדיניות ארצית עולמית, אנחנו מדברים על מגפה עולמית. כל הדבר הזה, נשבתי עם הזוג וציירתי לה את זה, אמרתי, בואו ננסה להבין ביחד מה קורה לכל אחד, מה קורה לכם. הם נורא התחברו על חלוקה הזאת, שהיא מזכירה גם את המודל האקולוגי, כדי להבין מה שהשני, יש דברים שמאוד מאוד שונים בהתמודדות. באישי, אם בן אדם בא מרקע של פוסט-טראומה, ועכשיו הוא מתמודד עם כל המסרים הכל כך קשים, והפחד והאי-וודאות, כנראה התמודדות האישית תהיה שונה משל של בן או בת הזוג. אוקיי? נמשיך. מה נשתנה בזוגיות בימי הקורונה? עוז, תגיד לכי, אם היית עכשיו צריך להיכנס לבידוד, אם היית מעדיף להיכנס, א', עם אשתך, ב', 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 ב'. כן, ב', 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 ב',
אני ראיתי את הסרטון הזה איזה כמה פעמים, שלחתי אותו לבן זוג שלי, הצחקנו ביחד, הוא אומר לי, אני מסכים איתו. בעצם כנראה האופציה האידיאלית, אנחנו נמצאים שם הרבה מאוד זמן ביחד, וזה לא פשוט. כשאני חושבת על המגפת קורונה, זה מזכיר לי את הרכבת הרים, עליות בירידות. לפעמים אני אומרת, איזה יופי של תקופה, של גיבוש משפחתי, מתי תהיה לי הזדמנות להיות עם הילדים שלי כל כך הרבה, בלידות אותם גודלים, ולפעמים אני אומרת, בבקשה, אני רוצה למסור אותם לאיזושהי מסגרת או משהו. העליות בירידות האלה שמאפיינות את התנודות הנפשיות שלנו, וכנראה שיש לזה השלכה גם על המערכת הזוגית וגם למערכת המשפחתית. סתם, אהבתי מאוד את השקף הזה, כי זה גם מתקשר לי להנחיות הלא ברורות שאנחנו מקבלים כל יום. זהירות בדייטים. יופי. אז תהיו זהירים בדייטים. אם יש לכם את הדברים, פונים שהולכים בדייט, תגידו להם להיות זהירים. האם זה עוזר לנו במשהו? לא, אבל זאת נקודה מעניינת, אני בכל זאת ארחיב עליה. מצבי חיים שונים. מה הכוונה? הקורונה תפסה את המשפחות, את האנשים, במצבי חיים שונים. יש אנשים שנמצאים ברווקות, במבחינתם אולי זה איזשהו סוג של חופש, או להפך, החוויית הבדידות עכשיו היא מתעצמת. בעצם הם היו בתהליך של חיפוש או רצון לזוגיות, ועכשיו הכל גם קצת נעצר, וחוויית הבדידות היא מאוד מאוד חזקה. אנשים שמצאו את עצמם בתחילת קשר, וואלה, רק עברו לגור ביחד, ועכשיו הם נמצאים 24 שעות בתוך התא הזוגי, או תחילת קשר שבעצם עכשיו הם הולכים קצת אחורה בזמן שבקושי יכולים להיפגש, אנשים בזוגיות קבועה, אנשים ילדים קטנים, אנשים ילדים גדולים, אנשים שמוצאים את עצמם במשבר זוגי מורכב, יכולים להיות אנשים שנקראת גירושים או אחרי אובדן של בן או בת הזוג, שבעצם עכשיו הם נדרשו להישאר בבית. המקומות האלה שקצת מודדים לנו, מדליקים לנו קצת נורות אדומות של איך אותה משפחה, תחשבו על מקרים של אלימות בתוך הזוגיות, עכשיו נמצאים ביחד כל הזמן, תחת אותם מצבי לחץ שכולנו חשופים אליהם, והנקודה של הפוליאמוריה, למי שלא יודעת או יודע, פוליאמוריה זה ריבוי אהבות. סתם כתבתי זה כי זה נראה לי גם נורא מעניין. תחשבו שאדם יש לו כמה מערכות יחסים, אבל עכשיו הוא יכול להיפגש רק עם אחת מהן. אוקיי? כלומר, גם שם יש איזושהי הגבלה. ובנוסף למצבי חיים שונים, יש לנו את כל הדאגות השונות שאיתם אנחנו מתמודדים. חלת, ודאות, ילדים לא מסגרת, הסגר, לא הסגר. דאגה לבריאות שלנו, של הסובבים אותנו, אוקיי? אז זה בעצם מה שבונה לנו, הוא איזשהו פאזל מורכב של כמה דרכי התמודדות וכמה מקרים שונים ומגוונים נמצא, וכמובן האסון הלאומי, שזה המחסור בביצים. לא היה לי מקום, הייתי כותבת גם את הנייר טואלט, אבל נשארתי גם בביצים כדי לא ללקה אותם עד הסוף. מאז הסגר, אני ואשתי, כמו זוג יונים, כל רגע מישהו עומד לעוף מהחלון. אלפי בדיחות כאלה רצות כל יום לגבי מערכות יחסים זוגיות. מעניין למה, אוקיי? כשאנחנו מדברים על קשר זוגי ועל דרך התמודדות, אנחנו רואים שיש זוגות שלה מתאים, סתם אני אומרת לה או לא, זה לא משנה, יש גם לה ולה ולא ולא, לה היא זקוקה לריחוק, היא זקוקה למרחב שקשה לה, היא חובה היא ודאות, היא תיכנסת. והוא בדיוק ההפך, או היא בדיוק ההפך, היא צריכה את המגע, היא צריכה להתקרב. מה קורה כשיש התנגשות בין הצרכים של שני הצדדים בעת התמודדות עם אותו טריגר, אוקיי? אני רואה שזה יוצר מתחים מאוד גדולים, וזה קושי להבין למה הוא דווקא עכשיו מסתגר כשאני צריכה אותו כל כך קרוב אליי. אז החוויה של הבדידות, חוויה של הבדידות זה לאו דווקא אצל אנשים שלא נמצאים במערכת יחסים זוגית. בדידות זה יכולה להיות גם אדם שנמצא בתוך קשר ומגיש שם בודד. הוא לא... הלבד בבדידות זה דברים שונים. יש אנשים שהם לבד ולא חווים בדידות. מיכל ניר דיברה על זה גם במאמר שלה, אוקיי? שבעצם עכשיו הכל נורא מתעצם, כי הבן אדם באמת, באמת עכשיו לבד, בודד. החוויה הזאת שאני פוגשת אצל המטופלים, שבעצם אין שם מישהו. יש גם עוד בדיחה מצחיקה שרצה ברשת של אין בעיה שתדבר עם הרעיתים, כאילו אדם שמתקשר למוקד פסיכיאטר, הוא אומר, אני התחלתי לדבר עם הרעיתים, וזה, אז אמרו לו, אין שום בעיה, אם יתחילו לענות לך, אז תפנה לעזרה, אוקיי? מה אנחנו עושים כשאנחנו חווים את הבדידות הכל כך חזקה?
המתח הזוגי והמשפחתי. מצבי סיכום של משפחות שהדפוסי ההתמודדות, הדפוסים בתוך הבית, הם היו מורכבים לפני כל הסיפור הזה. כבר היה שם משהו בתוך הקשר שלא הלך נכון, ואנחנו רואים שבתוך הקורונה הדברים האלה עוד יותר מתעצמים, וזה כאן הקושי המאוד גדול. החוויה של אינטימיות, הרצון לשתף את האחר בפחדים ובחששות, הרצון להתקרב לאחר, להרגיש קצת את הביחד, אצל אחד או אצל האחר. אני אומרת שאינטימיות זה לאו דווקא, ושמתי את זה פה, בתוך החלק של הזוגיות, כי זה אינטימיות, זה לאו דווקא אינטימיות מינית. אני מדברת פה גם על אינטימיות רגשית, היכולת להרגיש קרוב לאחר. חוויית החוסר האונים של שני בני הזוג, התחושה שמתי זה ייגמר כל הסיפור הזה, או החוויה של האדם, כמו שאמרתי, בכל המצבי שונים, מצבי חיים שונים. זה היה קצת על זוגיות, עכשיו קצת על מיניות, אני רוצה לצפה בחלק קטן מהסרטון, מדבר על זה. היי. Dan, what are you doing here? I'm correcting the biggest mistake of my life. I don't understand. You are the first thing I think about when I wake up. And the last thing I think about before I go to sleep. I love you, Aaron. So I'm going to do something I should have done a long time ago. No. Ends up face. Oh. Just the face. Oh. It's with the coronavirus. Right. It's just not clean. Okay. Maybe just do some of that. Okay, I'll do some too. Dan, listen. Before I kiss you, there's something I have to tell you. I need you to know that I have loved... What was that? What was what? I was just clearing my throat because I was... Was that a dry cough or was that mucus? No, it's been mucus. That's worse. COVID-19 is a dry cough. I mean, I know something we can both do together. Yeah. נמשיך, זה היה איזשהו קוריוז קטן. בעצם כשאנחנו מדברים על התפקוד המיני, על החשק המיני, בואו נקשר את זה גם למעגל תגובה וגם הבעיות שסיפרתי לכם עליהם. בעצם אנחנו מדברים פה על איזשהו סוג של מעגל שמתקיים במצב של אי-ודאות, שיוצר מתח וחרדה, קשיים בתקשורת הזוגית, שעלולים להוביל לירידה בחשק ובהנאה המינית, ואז זה יוצר ריחוק, מכאן שוב חוזרים לאי ודאות, מתח וחרדה וקשיים, וככה המעגל, אם אנחנו לא ניתן איזשהו מענה, לא נעצור אותו, כנראה שזה יגדל כמו כדור שלג. כן, אני יודעת מהזוגות שמדווחים על ירידה משמעותית בחשק המיני ובהנאה המינית בכלל, עקב כל ההטרדות שהם חווים, אז זה מתקשר למשולש התקשורת שאני הרבה פעמים מציגה בפני הפונים אליי, על כמה שהתקשורת היא קשורה לאינטים. ואתם רואים שקודם כל, כשאני מדברת על תקשורת זוגית, קודם כל הבסיס זה תקשורת מכוונת, לראות את האחר, להתייחס לאחר, להקשיב, אוקיי, הקשבה. עוד לפני שאנחנו מדברים על דברים יותר אינטימיים ומורכבים, זה בכלל היכולת לכבד את הנוכחות של האחר. מכאן אנחנו מתקדמים לתקשורת מקרבת, מתן אמון, שזה בזוגות, בתהליך להיכרות, אנחנו רואים שזה משהו שלוקח טיפה יותר זמן, עד כמה, מתי שאנחנו מתחילים באמת להיפתח ולתת אמון באחר, שזה מוביל אותנו לחוויה של אינטימיות רגשית, ואחרי זה האינטימיות המינית. למה משולש התקשורת הוא כל כך חשוב וכל כך רלוונטי? כי בעצם אם אנחנו רואים שזוגות או אנשים נכשלים כאן, אז הם לבוא ולפתור את התפקוד המיני. אנחנו צריכים להתקדם בהדרגה. אנחנו צריכים לבנות שלב אחרי שלב, ולפעמים אנחנו גם רואים רגרסיות. איך מייצרים תשוקה מינית? אני רוצה שכולכם תנסו לענות לעצמכם. איך מייצרים תשוקה מינית, חשק מיני, אחרי נאום בחדשות של מספר המתים בקורונה, אחרי הנאום של נתניהו, או על מחדל בבתי אבות? איפה זה ואיפה המיניות? סיימנו את החדשות, 8:00, 9:00, מכאן כל מה שרוצים, לפחות אני, זה ללכת למיטה ולשכוח שכל זה קורה, ולקוות שמחר נתעורר לעולם אחר. כן, זה מורכב וזה קשה. מה שאנחנו רואים אצל אנשים
זה שהם מדברים על השפעה ישירה מכל המתח והאי ודאות על החשק, וגם על התקשורת וחוויית הלבד בתוך הקשר הזוגי. יש גם קול אחר שמדבר על זה שיש אנשים שדווקא בתקופה הזאת יש עלייה בחשק המיני. נורא מעניין, אני פחות פגשתי את זה, אבל יש גם כאלה שמדברים על זה. וכן, יש פה איזשהו פער שאפשר להסתכל מחקרית, שאולי אצל גברים אולי יש עלייה דווקא בחשק המיני, כי יש פה איזושהי חוויה של הורמון טסטוסטרון עולה, ומן הסתם החשק המיני עולה, ואצל נשים תהליך הוא הפוך, הן מתכנסות פנימה, הן הופכות לטיפוליות, הן פחות בתוך המיינד של המיניות. יש לכם פה תמונה שמשקפת את ההבדלים. שוב, זה הבדלים גסים, אני חושבת שכל אדם במה שהוא מרגיש, אז מה מותר ומה אסור? לצד כל הנחיות הנורא מבלבלות, אני אצטט כאן איזה כמה המלצות מאגודת הילה, מאגודה להפרעות בתפקוד מיני, רפואה ישראלית, אגודה ישראלית, סליחה. הם מדברים על, בגלל שמדובר בווירוס שמופץ בעיקר דרך טיפות שמקורם בדרכי הנשימה, בשורד ככל הידוע מספר שעות ולפעמים גם ימים, יש לשמור על 2 מטר אחד מהשני, העברת הנגיף היא אפשרית במגע מינית, בגלל שיש קרבה גופנית, אוקיי? מרגע ישיר של רוק, בנשיקה, במינורלי, אוקיי? או בנגיעה במשטחים מזוהמים. אנשים נגועים יכולים להדביק אחרים, ופה אנחנו יודעים שגם אנשים שהם נגועים לא תמיד מגלים סימפטומים, זה יכול לקחת קצת יותר זמן. מה המלצות לגבי התנהגות מינית? גילוי מיני עצמי, אוננות, לא מדביקה ולא מדבקת, אוקיי? זה מותר בכל... כל הזמן, כמובן בתלות מסוימת, אבל אין בזה שום מניעה, כי הם יחסי מין עם אדם שמתגורר מאותו בית, עם שניהם בריאים, והם לא חשופים לגורמים נוספים, אז אין שום מניעה. כן, מדובר על זה שאם יש אחד מהם הוא בקבוצת סיכון מוגבר בסיבוכים, אוקיי, אז מומלץ כן להימנע מקרבה גופנית, אבל שוב, אם עברו 14 יום בבן אדם בסדר בוברי, הכל בסדר. אם אנשים לא מגורנים באותו בית, אז רצוי, מומלץ, לא לקיים מגעים מיניים, לא מקיים מגעים בכלל. לגבי מגע גופני על ידי אנשים שלא נמצאים באותו בית, אוקיי, גם לגבי נשיקות וגם לגבי מגע מיני, אז לא, זה לא הזמן. שוב, יש אנשים שהולכים ועושים את זה, אני לא יכולה להגיד כן או לא לאף אחד, אבל זה תחת אותם הנחיות של משרד הבריאות. צעצועי מין, אין מניעה, אין שום בעיה, אבל שוב, לשמור על כללי ההיגיינה. התנהגות מינית מרחוק, אין כל הגבלה רפואית לקיים התנהגות מינית מרחוק, אבל כן, שוב, לשמור על המשטחים נקיים ומחטים, מומלץ להקפיד על חיטוי ידיים בכלל בכל פעולות היום, ותזכרו שהתנהגות מינית תורמת לבריאות גופנית והנפשית ולתחושת, אוקיי? לתחושת הטוב. אנחנו עוברים לחלק השלישי, ואני מקווה להספיק, יש לי עוד קצת זמן. המודלים להתרבות, מה אתם כאנשי מקצוע יכולים לעשות בהקשר הזה? מודל אחד שאני רוצה לספר, אולי חלקכם בקהל כבר נתקלתם בו, מודל הפליסי, שהוא בעצם מדבר על מה הם הרמות ההתרבות בתחום המיני שלנו, של אנשי מקצוע, שבאים לתת מענה לפונה, פונה שלכם, לא משנה באיזה מסגרת, הוא בא במעלה איזשהו קושי בתחום המיני, בקושי בתחום המוני, הזוגי, מודל הפליסית מחלק את הדרגות הסיוע ל4 רמות, אוקיי? שבעצם כל רמה היא מותאמת להשכלה של הנותן הסיוע. מדובר במודל ישן, 76, אבל הוא מודל שהוא נורא תקף. אני מוצאת את עצמי, חוזרת אליו שוב ושוב בעבודה עם אנשי מקצוע, א', כדי לתת להם את הביטחון שהפרמישון, תכף תראו את זה, האישור הראשוני להעלת סוגיה שקשורה במיניות, זה תקף על כולנו. למדנו טיפול מיני, לא למדנו טיפול מיני, לתת לגיטימציה לשיח, זה רלוונטי עבור כולנו. Okay? אנחנו מדברים גם על זה שאם מישהו בא ופונה אליי עם סוגיה שאין לי את הידע, אין לי את המידע, אני ידע להעביר למישהו שהוא בא להסמכה מתאימה לתת את זה. זה מה שהמודל הזה עושה. הוא אפילו מדבר על כמה שעות לימוד, בן אדם צריך כדי להיות מוגדר, מחנך, יועס, מטפל מיני, אוקיי? Okay? הנה, ויש לנו פה את המשולש שמחלק את הדרגות סיוע ל4 רמות, כשבעצם הרמה הראשונה זה הפרמישון, זה מתן לגיטימציה להעלות את זה. אני מאמינה שבתום הקורונה או כבר היום, אתם תתקלו בהרבה מאוד אנשים שהנושא הזה נמצא שם.
והם רוצים לספר. לפעמים הם לא מספרים, ואז תפקידנו אולי לנסות לאפשר את זה. דרך עקיפה לעשות את זה, אפילו לשים שם פליירים, תמונות שקשורות בה, מותר לדבר על נושא של מיניות, פליירים של עבודה לטיפול מיני, וככה בן אדם מרגיש איזושהי הזמנה להעלות את זה. ואז מכאן אנחנו כבר עולים בדרגות הסיוע, ככל שעולים בהסמכה, אז יש לנו יכולת לתת מענים עד המענה המורכב יותר. התרגום זה טיפול נמרץ בבעיות בבריאות מינית, שזה בעצם כל מה שקשור לטיפול מיני פרופר, על ידי אדם בעל הסמכה בידיה בתחום. שוב אני חוזרת לברמיז'ן, מותר ורצוי לתת לגיטימציה להעלות סוגיות שקשורות במיניות, והנה המודל המתקדם יותר, ה-Explicit Model 2007, שהוא בדיוק מרחיב את הפרמיז'ון, אז הוא אומר, הכל מתחיל ונגמר שם. ה-Limited Information זה מתן מידע נקודתי, זה החינוך מיני. אבל אם דילגנו על הפרמיז'ון, בא בן אדם ומספר לי, ואז אמרתי, כן, אתה יכול זאת ככה וככה, ולא אמרתי לו, וואלה, תודה ששיתפת, איזה יופי שאתה מרגיש בנוח לבוא ולהגיד את זה, אז... אז פספסנו את הבסיס של הפירמידה, את הלב של המעגל. הוא מדבר על הזמנה לדבר על מיניות, הוא מדבר על הנגשה של המידע עבור כל אדם, הוא מדבר על תיווך של הסביבה המוצפת במיניות עבור האדם, הבנייה חברתית עליה דיברנו, ולאפשר בחירה אפראית והזכות ליהנות מתוך הבחירה הזאת. אוקיי? עוד מודל, אני אדלג עליו ברשותכם, כי אני רוצה להגיע לנקודה האחרונה, הוא על אותו עיקרון של הפליסית, המצגת תהיה לכם, אני רוצה לעבור לטייק הום מסג של ההמלצות, כדי שלא תגידו שלא קיבלתם המלצות, מה לעשות עם כל התסבוכת הזאת של הקורונה, מיניות, זוגיות, אוקיי? אז קודם כל, תדעו שמגע בכלל, לא קשור למגע מיני, בסדר? מגע בכלל, חיבוק, ליטוף, כל דבר כזה, הוא לעולות את רמת האוקסיטוקסין. אני קראתי איזשהו מאמר מצחיק לקראת ההרצאה שדיבר על זה שגם האורגזמות בעצם מעלות את מחזקות את המערכת החיסונית, ואולי כדאי לקבל על אורגזמות כדי לא לחלות בקורונה, לא יודעת, זה משהו כזה פוריוס נורא נורא מעניין, אני לא הולכת על זה, אני מדברת על זה שמגע זה דבר חיוני עבור כולנו, אז אם יש לכם אפשרות, לא בהכרח מדברת על מגע מיני. אנשים לפעמים בגלל המתח והחרדה, נמנעים ממגע בכלל, כי מפחדים שהחיבוק יוביל ליחסי מין, ולא שם, לא בראש הזה. לא. גם מגע פשוט, מגע אינטימי, עלול לעזור, ושתדעו שגם מפחית את הדרגות של הקורטיסול, שהקורטיסול הוא יוצר מתח. עוד המלצה, שקף שרץ הרבה, אני לא יודעת למי לתת קרדיט, אבל בעיניי מאוד מאוד נחמד, להבין את השינויים החדשים שבלחפש דרכים חדשות להסתגל עליהם, להבין שאנחנו בתקופה לא נורמלית, ולכן כל תגובה יכולה להיות נורמלית, והכל בסדר עם זה, אוקיי? גם אם החשק המיני נעלם, לא לוותר על בגע בביטוי של אהבה וחיבה, כמה שיותר ביטויים של תקשורת, של קרבה, של ביחד. שוב, זה מקשר אותנו לשקף על ההורמונים, לא לוותר על זה. בסדר? וכן פה המקום לתקשורת, לפי המשולש, גם אם אין חשק לדבר על זה, אבל לא בגלל זה לוותר בכלל למגע. רגע, שתראו את הבדיחה, מה אשתי רוצה ממני עכשיו? יש רגעים בחיים שיש סימני שאלה ואין תשובה, זה בדיוק הרגע הזה. תקשורת, עבודה על התקשורת, תקשורת בריאה, הבנה, אכלה, קבלת השונה, אמפתיה בכנות, זה כל כך קשה, אנשים מתקשים לבוא ולהגיד, וואלה, אני קשה לי עם המצב הזה, קשה לי איתך לפתח את זה, לעבוד על זה, זה לא פשוט, זה לא פשוט, זה יותר קל להכין את המצגת, משל ליישם את זה בפועל, זה לא הזמן לסגור חשבונות, בסדר? כאילו, אני אומרת את זה לבונים שלי, למטופלים שלי, אני אומרת את זה גם לכם, וגם לעצמי בלב, כל החשבונות שהבאנו לפני הקורונה, תשאיר אותם פתוחים בצד, הרבה פעמים אנחנו מתייחסים למצב הזה כמצב הישרדותי, חברות שואלות אותי איך את, אז אני אומרת, יופי, עבר עוד יום. בסדר, כל יום ביומו, הרכבת הרים שדיברתי איתכם, זה לא הזמן לסגיר עוד חברות של חשבונות עמוקות. בנושא של פרספקטיבה, נכון, נכון, יש המון קושי, ונכון, הרבה אנשים מובטלים בבית וחוששים, אבל הנה, תסתכלו על השקף היפה הזה. יום אחד כולנו נמות, נכון? כן, אבל בכל שעמים אנחנו נחיה, אוקיי? לראות אולי בכל זאת את הצדדים הטובים והחזקים של המצב הזה, הכל כך משוגע. ולסיום, סוד ששת הלמדים,
לתקשר, דיברנו על זה, להקשיב לעצמנו וגם לאחר, להבין, להבין גם את עצמנו, לא רק את האחר או את האחרת, להבין גם את עצמנו ואת הצרכים, וגם לפי זה לבנות את הציפיות, להיות בסדר, כאילו לא הספקתי את ה... הכל בסדר, הכל בסדר. לאהוב את עצמנו ואת האחר, ליהנות. אולי יש מרחבים שאפשר קצת ליהנות מזה. יש לי רגעים שאני יושבת עם הילדים ומשחקת איתם, אומרת, הופ, וואלה, זה נחמד. זה היה נחמד, סוף היום שותה איזה כוסייה עם הבן זוג. נחמד, נכון? במהלך היום רציתי להתגרש, ללכת לרבנות, כל דבר, אבל הנה, יש רגעים קטנים שגם של הנאה, ולגוון, קראתי באיזושהי כתבה על לעשות דייט, אם אפשר, לעשות דייט בסלון, כי ממש כולם הלכו לישון בתקווה, להתלבש, להתאפר, לשים בוסם, ולעשות איזה משהו טיפה שונה. זה מצריך הרבה מאוד יצירתיות בתקופה הזאת, ולגלות סבלנות. אני חושבת שזה הפואנטה של כולנו, זה שיעור שאני אומרת לעצמי גם כל יום, לגלות סבלנות לעצמנו ולאחר וגם למצב. ולסיום, שאלה מעניינת, האם יהיה לנו בייבי בום, או שיהיה לנו גירוש בום בתום המגפה? כמה פעמים אני שומעת בייבי בום, בייבי בום, אני לא יודעת אם זה יהיה זה או זה, ימים יגידו, נכון? טוב, אז אני הגעתי לסוף בשעה 5:50, אז האם יש שאלות? אתם בסדר? כולכם שם? דניאלה, תודה רבה. אנחנו נבקש את השאלות בגלל כמות המשתתפים לשאול בזום, בצ'אט, דרך הצ'אט שיש לכם, אני מקווה שכולם יודעים להשתמש בו, אז ניתן לכם ככה איזה דקה לגבש ולכתוב את השאלות, ואז דניאלה תתייחס אליהם, ובינתיים אני אומרת תודה רבה על הדברים המסודרים והמרתקים האלה. תמיד מעניין לשמוע משנה סדורה על נושא כל כך חשוב. מאוד מאוד קשה בסטינג הזה, זה לא פשוט, זה לדבר למחשב. ואת זה פתחתי ובזה אני מסיימת, לא כאן, אני רגילה לקהל, אני רגילה לדינמיקה, לפידבק, אנחנו במצב מאוד לא פשוט, ניסיתי בכל זאת לארגן את זה. הלכת ונהדר, דניאלה. תודה רבה. דניאלה, לי יש שאלה, האם יש בתקופה הזאת יותר פניות, פחות פניות? תראי, כשפתחנו את הקו בעבודה הישראלית לטיפול מיני, גם שאלנו את עצמנו האם יהיו ולא יהיו. כן, יש הרבה יותר פניות. העניין הוא זה שאנשים לא פנויים לבוא לטיפול, ופה הקושי, כי גם בגלל בעיה כלכלית וגם בעיה של מרחב שאנחנו לא יכולים להיפגש, אבל יש הרבה מאוד מצוקה. בעיקר מצוקה זוגית שמן סתם משליחה גם על המערכת הזוגית, המשפחתית והמינית. אבל כן, אני רואה וכמו שהתייחסתי על הבעיות בתפקוד מיני, יש איזושהי החמרה במצב. היינו באמצע תהליך וזה נקטע. אני עובדת עם מטופלת על נושא של כאב, התחלנו תהליך טיפול עם מרחיבים, ככה וככה, ועכשיו הכל תקוע, והיא חובה נסיגה מאוד גדולה, שזה מאוד מאוד עצוב, מאוד עצוב. אז בהקשר הזה, אנחנו שואלים פה בצ'אט, האם יצא לך או את ממליצה לטפל בזום, כמובן בזוגות. בעצם אולי לא כמובן, בזוגות שאת מכירה כבר והתחלת טיפול וממשיכה, או אפילו במישהו שרגע על רקע מצוקה. כן. זו שאלה מאוד מאוד מעניינת. יש לי זוג שאני ממשיכה לטפל בהם. אני לא התחלתי טיפולים חדשים מתוך מקופנון, ואמרתי שאם הם רוצים, נוכל להתחיל בזום. אני מרגישה שיש לי איזשהו קושי, יש מטפלים שהמון שנים כבר מטפלים בזום, אז מבחינתם זה לא משנה. עם הזוגות הקיימים אצלי, אז יש איזשהו זוג שכל אחד מתחבר בזום בטלפון שלו. ואז כאילו כל אחד בנפרד נמצא בתוך הטלפון, והם מתקשרים מאוד יפה בזום. אז אמרתי להם שעלינו על זה, שעכשיו מעכשיו מה שהם צריכים לעשות זה כנראה לתקשר בזום, כל אחד שיתחבר בידבר. אפשר לטפל, אני ממליצה לטפל, אני אומרת ששוב, בגלל כל הנושא הכלכלי והעומס וכל מה שקורה, אז הרבה אנשים נאלצים לוותר על טיפול, וכאן הקושי, אבל אפשר, ממשיכים, מנסים. טוב, אם אין עוד התייחסויות, אז אני מזמינה אותך. אני רוצה רק להוסיף שדניאלה, יש קודם כל קומפלימנטים ומחמאות על ההרצאה שלך, שהיא מאוד מקצועית ובעיקר משולבת בהומור ו... אני לא רואה מישהו צוחק, זה קשה. אוקיי.
יופי, זה המון, זה עולם ידע עצום, שניסיתי להביא כמה טעימות וכמה התייחסויות, אז אני מתנצלת אם דילגתי על משהו ורציתם להעמיק בו, כמובן אפשר לפנות גם בפרטי, אפשר להתעניין, אפשר ללכת ללמוד את זה, אני מאוד ממליצה. ותודה רבה לכם על על ההזדמנות להיות כאן, זה מאוד מרגש וזה מחמיא ובהצלחה, אני חושב שזה חשוב שאתם עושות את זה, ומחברות בינינו גם. תודה רבה, תודה לכולם, לכל המשפטים. תודה רבה. יופי, שיהיה לכולם. ערב נעים. אבי, שלום. תודה.